אהוד, איפה אתה בכל זה? איפה, מה התוכנית שלך? האם יש תוכנית שלך, נכונות, רצון לחזור לעמדת הנהגה? אנא. אני מסרב להפוך את הדיון בנושא כל כך רציני לדיון עליי. אני כבר הייתי בכל התפקידים במדינה, ואני לא בן 26, אפילו לא בן 56, ואני לא רוצה לעסוק בעצמי. אני מפוקח מספיק בשביל לדעת שבפוליטיקה לעולם אין לדעת מה יקרה, אבל לכשעצמי אני מעדיף לא להגיע בחזרה לחיים הפוליטיים, אבל אני אעזור לכל מי ש... יכול או רוצה או מתאים. אני אעשה את כל מה שאני יכול כדי לגרום לאיחוד הכוחות הזה שיכול להביא ליצירת המפנה, אבל לכשעצמי לא משנה לי אם אני אהיה במקום ה-20, במקום ה-120 או מחוץ לרשימה בכלל, אנחנו לא עוסקים בי. אני חושב שהנושא עצמו, אני קשה לטעון שאני האזרח שלא עושה בעניין הזה, לפי דעתי אני עושה יותר מרוב האזרחים, ואני אמשיך לעשות מה שאני יכול.